נציבי יום להצלחתנו בבריאות איתנה, אריכות ימים ושנים, ונשא את האמת ולהשפיל את כיתות השקר, ורפואה שלמה והחלמה מהירה לאור הבת נעמי בתוך שאר חולי עמו ישראל, מהרה אמן. ורפואת אליהו לוי בן סולטנה, מהרה. חזרה בתשובה שלמה של כל עם ישראל, קירוב הגאולה במהרה ברחמים ולהצלחתנו בכל. אורי יוסף בן סופיה ויעל הודיה בת אהובה, עסקו לבנות ביתם על אדני התורה, יראת שמיים והצלחה בכל מעשה ידיהם, ויבורכו בכל מילי דמיתיו. לעילוי נשמת חיים נגר בן ברכה מנוחתו עדן, ולעילוי נשמת מורי זכריו יחיה בן רבי סעדיו, אמן. אנחנו בחלק ב', יסוד האחדות, מעשה אבות סימן לבנים. מובא בספרים הקדושים שהמחלוקת בין יוסף הצדיק לאחיו, השבטים הקדושים, אפשר להבין כאשר נגזרה בשמיים הגזרה שיוסף ימכר לעבד במצרים וישראל יגלו, הייתה חייבת להיות מחלוקת לפני כן. כי אם השבטים היו נשארים מאוחדים עם יוסף, לא הייתה מידת הדין יכולה לשלוט עליהם, ולא היו יורדים ישראל למצרים. כי האחדות מגנה ושומרת עליהם. לכן, מוכרח שתהיה מחלוקת בין יוסף לאחיו, כדי שמידת הדין תוכל להוציא לפועל את הגזרה של מכירת יוסף וגלות ישראל למצרים. הדברי שמואל כתב על הפסוק ויומר את אחי אנוכי מבקש. ביומר האיש נסעו מזה, כי שמעתי אומרים נלכה דותיינה. אמרו חכמים זיכרונם לברכה, נסעו מזה שהסיעו עצמן מן האחווה. זה 12 שבטים, הם נסעו מזה, מהזה, מה-12, הסיעו עצמן מן האחווה. הוא אומר את החי אני מבקש, הוא מבקש אחווה, אחדות. ומה עונה לו האיש, זה גבריאל? אומר נסעו מזה, הם הסיעו עצמן מן האחווה. יוסף הצדיק אומר את החי אני מבקש, פירושו את האחווה אני מחפש. כי רצה שיהיה אחדות בינו לבין השבטים. ולכן נאמר לו שהם נסעו מזה. וכשיש פירוד, יש שליטה כבר לסיטרה אחרה, ולכן יכולה הייתה להתקיים הגזרה שהוא ימכר לעבד וכל השאר. כשעם ישראל עמדו לרדת למצרים, התחדשה שוב האחדות והאחווה בין יוסף לשבטים. כתוב ב-70 נפש ירדו אבותינו למצרים. 70 נפש, נפש זה אחת, היו מאוחדים עם יוסף. וכאשר התוודע גם יוסף אל אחיו, כמו שכותב הארי זיכרונו לחיי העולם הבא, היה אז חיבור של 12 צירופי שם הוויה, על ידי שהתאחדו ביחד כל 12 השבטים.
אם היה חס ושלום פירוד בין יוסף לאחיו, כל עם ישראל היו נאבדים לגמרי במצרים. כל הכוח של עם ישראל להחזיק מעמד בגלות מצרים, בזכות האחדות עם השבטים שהייתה לפני כן, שזו הייתה ההכנה והכוח לעם ישראל לעבור את קור הברזל במצרים. כתב הנתיבות שלום, כל הכוח של יוסף הצדיק לעמוד בניסיון עם אשת פוטיפר, בזכות האחדות של יוסף עם אביו יעקב. כמו שכתבו חכמים זיכרונם לברכה בסוטה למדבר, בשעת הניסיון נראתה ליוסף דמות דיוקנו של אביו. בכך הוא התקשר והתאחד עם אביו, ועל ידי זה הוא לא היה כבר יחיד. ובכוח הזה עמד יוסף הצדיק בניסיון. על פי זה מובן, מדוע יעקב אבינו מעין להנחם על יוסף במשך 22 שנה, אף על פי שהייתה ליעקב אמונה שלמה שכל מה שעושה השם יתברך לטובה, אז למה כאן הוא מעין להנחם? אלא מן השמיים עשו זאת, שעל ידי זה יעקב, שהוא מצטער כל הזמן על יוסף, לא תיפסק ההתקשרות והגעגועים בין יעקב ליוסף, ובכך החזיק יוסף מעמד בארץ מצרים, אף על פי שהיה כביכול לבד ובודד. בזכות יעקב ויוסף שהיו מקושרים כל הזמן, נראתה גם דמות דיוקנו של אביו ליוסף בשעת הניסיון הקשה, ובזכות זה עמד בניסיון. כתב אור החיים הקדוש על הפסוק, אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה. מה רצה לומר יוסף? שאפילו בשעת המחירה לא קהתה ונחלשה אחווה שלו עמהם. לכן הוא אומר, אני יוסף אחיכם, אני הייתי איתכם באחווה אשר מכרתם אותי אפילו בשעת המחירה. כי תמיד רצה אחדות עם אחיו, וידע שהכל תלוי בזה. כתב הבעל שם טוב בכתר שם טוב, כל מה שאדם שונא את חברו, או דן אותו לכף חובה, זה נובע מזה שיש לו פגמי ברית. אבל כאשר אדם טהור מהפגמים האלה, אינו רואה רע כלל על זולתו, אלא רואה בו רק טוב. זה חידוש גדול מאוד. אדם שפוגם את הברית, הוא שונא את חבריו ודן אותם לכף חובה. לכן יוסף לא הקפיד בכלל על אחיו, כי מחמת גודל קדושתו, קדושת הברית, לא ראה שום רע באחד, באחיו. וידע והאמין שהכל בהשגחה נפלאה מן השמיים לטובתו, כפי שהתברר בסוף. וידע שהמחירה לא הייתה נעשית על ידם, הייתה נעשית על ידי אחרים. כי אין בכוח שום אדם בעולם לעשות משהו למישהו בלי גזרת עליון. ולכן לא כעס יוסף ולא הקפיד עליהם כלל, ולא כהתה ונחלשה אחווה בינו לבין אחיו, אפילו בשעת המחירה. כשהתורה מספרת על הפגישה המרגשת של יוסף ובנימין, הרי פרידה של שנים רבות, כותבת התורה, ויפול על צווארי בנימין אחיו ויבק, ובנימין בכה על צוואריו. מפרש רש"י, יוסף
בכה על בית המקדש שעתיד להיות בחלקו של בנימין, שראה ברוח הקודש שעתיד לחרב. בנימין בכה על משכן שילה שעתיד להיות בחלקו של יוסף וסופו לחרב. שואלים המפרשים, זה הזמן לבכות על כך? אחרי שנים רבות של פרידה וניתוק, על זה בוכים עכשיו, מה שיהיה בעוד אלפי שנים? ויותר קשה, למה כל אחד בכה על החורבן שעתיד להיות בחלקו של חברו, ולא בכה על החורבן שיהיה בחלקו שלו? מבאר הרב הקדוש רבי יחזקאל מקוזמיר, זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו אמן. כאשר נפגשו יוסף ובנימין לאחר פירוד ארוך וממושך שנים ארוכות, חשו על בשרם את צער הפירוד, שהוא כתוצאה משנאת חינם שעתיד החטא הזה להחריב את בית המקדש. וכיוון שהתיקון הזה הוא אחדות ואהבה, וזה כאשר כל אחד מצטער בצער של חברו, כאילו זה הצרה שלו, לכן בחו יוסף ובנימין כל אחד דווקא על החורבן והצער של השני, לתקן את החטא הנורא של שנאת חינם על ידי אהבה ואחדות. חכמים זיכרונם לברכה מספרים, כשיעקב אבינו ביקש לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף הצדיק. שואל בעל השפע חיים מקלויזנבורג, זכר צדיק ברכה, וכי יעקב אבינו חפץ לשבת בשלווה? הרי הצדיקים כל ימיהם זה עמל והגיעה בעבודת השם יתברך. אלא כך הוא מתרץ, יעקב אבינו ידע שהגאולה תלויה באחדות ושלום בעם ישראל. לכן כשראה יעקב שיש אחדות בין כל השבטים, היה בטוח שתהיה כבר תחיית המתים בימיו. וכאשר ראה אחר כך שהשבטים רבו עם יוסף, הבין שהגאולה כבר לא תבוא בימיו. זה מה שכתוב, ביקש יעקב לשב בשלווה, חשב שהגיעו הימים הטובים של אחרית הימים. אבל אז קפץ עליו רוגזו של יוסף, וראה שיש פירוד בין האחים, והבין שזה לא יתקיים. על פי זה, מבאר האדמור מקלויזנבורג, זכר צדיק ברכה, מדוע לפני פטירתו של יעקב אבינו, ביקש לגלות להם את הקץ? איזה עניין יש להם שידעו מתי הקץ האחרון? ומדוע כשביקש זאת נסתלקה ממנו השכינה ורוח הקודש? אלא הסבר לכך הוא, כאשר יעקב אבינו ראה שהתאחדו השבטים עם יוסף במצרים, עכשיו שהגיעה כבר עת הגאולה שהיא תלויה באחדות ושלום, ושתהיה תחיית המתים בימיו. אבל כשראה שנסתלקה ממנו שכינה, הבין שהם לא מאוחדים באמת. כמו שרואים, אחר פטירתו של יעקב, האחים אמרו לי יוסף, יעקב אבינו ציווה לפני מותו שלא תזיק לנו. זה לא נכון. לא היה דבר כזה. משמע שהם עדיין חשדו ביוסף שהוא עלול להזיקם, אז הם לא היו באחדות שלמה עמו, ולכן הגאולה התלויה באחדות ושלום בין ישראל התעכבה ולא באה בימיהם. התורה מספרת שיעקב אבינו לפני מותו עמד השבטים, האספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים.
כותבים חכמים זיכרונם לברכה, וכך רמז להם יעקב אבינו, האספו, שיתאספו ויתאחדו ביחד, ועל ידי כך הם יחזיקו מעמד באחרית הימים. תתאספו, תתאגדו יחדיו, וזה הדבר החשוב היקר באחרית הימים. מפני שכאשר יעקב אבינו ציפה ברעת הגלות הארוכה והקשה שתהיה לעם ישראל, כשיעקב אבינו צפה, נתן עצה לבניו איך מחזיקים מעמד באחרית הימים, וזאת על ידי שהם מתאספים ומתאגדים ביחד, בכוח האחדות מחזיקים מעמד בגלות הקשה, כי גדול כוח האחדות לגרש את החושך הגדול שיהיה בימים ההם, ולהמשיך עליהם מאורו של משיח ומאור הגאולה הקדושה. במקרה האחרון עם הרבנית ראינו אחדות של הקהילה הקדושה באלה שמחוברים אלינו. זה דבר אדיר, ורואים את הישועה גם במהרה. כך יכולים לקרב את הגאולה, אפילו כנישת אחדה. והזוהר הקדוש כתב על כך שכל מה שצריך יעקב, גילה ורמז להם בדברים האלו. והרב הקדוש, רבי שמואל מקמינקה, זכותו תגן עלינו אמן, פרש הביאור דברי הזוהר הקדוש, שכתב שכל מה שעם ישראל צריך, רמז להם יעקב בדברים האלו, זה היה הציווי של יעקב לאחים, להתאסף, להתאחד. זה העיקר באחרית הימים, מידת האחדות בין כל ישראל. רק על ידי כך יחזיקו מעמד בכל המצבים שעברו עליהם באחרית הימים. לכן, השטן מצליח לעשות פירוד בעם ישראל, ובין הקהילות ובין היהודים, הפלא ופלא. לא נמצאת אחדות, יש שנאת חינם, לא מתחברים, זה העבודה שלו. לכן, כנישת אחדה, אם תהיה מחוברת, כמו בזמן רבי שמעון בר יוחאי, שאמר וענן בחביבותה קיימה, בזכות האהבה שהייתה ביניהם, היו יכולים להגיע לביאור הזוהר הקדוש וכל הדברים הגדולים, דברים מדהימים. אצל הארי הקדוש שהיה פירוט בין החברים, הייתה יכולה להגיע גאולה גם בימיהם, ולא הגיעה. כתב החסד לאברהם מרדומסק, אותו תגן עלינו אמן, יש רמז נפלא בפסוק, ואספו ואגיד אליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. סופי תיבות איבה. זה מה שיקרא אתכם באחרית הימים. איבה. תהיה איבה. בכך יעקב אבינו רמז לבנים שכל החורבנות והצרות יהיו מחמת האיבה והשנאת חינם. לכן, האספו ותתאחדו ותנצלו מן הצרות הקשות שיהיו באחרית הימים. מובא בספרים, לכן לפני שיעקב אבינו בירך את השבטים, אמר להם האספו כדי שתוכלו לקבל את הברכות. איך מקבלים ברכות? שיש אחדות. זה הכלי לקבל את כל השפע ברוחניות ובגשמיות. כמו שאמרו חכמים זיכרונם ברכה, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא שלום. רק על ידי זה יכולה לשרות ברכה בכל מעשה ידיהם. כמו איש ואישה, זכו שכינה ביניהם, יש ברכה. לא זכו, אש ביניהם. ורבי נתן, בליקוטי הלכות, אומר, בהתחלה אמר יעקב לבניו, האספו,
ובסוף אמר להם, היקבצו. בהתחלה סבר שעל ידי התאספות בניו הצדיקים לבד, יספיק להביא את הגאולה. לכן אמר, יאספו. דהיינו האנשים הנמצאים קרוב אליו. אבל כאשר ראה שנסתלקה ממנו שכינה, הבין שזה לא מספיק שהבנים התאחדו, אלא בשביל להביא את המשיח, צריך שכל עם ישראל יהיו מחוחדים, ולכן אמר, יקבצו ושמעו בני יעקב. יקבצו זה מרמז אף על הרחוקים ביותר. כמו שכתוב, מקבץ נתחי ישראל. וכך רמז להם יעקב. רוצים שתבוא גאולה, צריכים להיות מאוחדים יחד. ורק על ידי כך תבוא גאולה שלמה. ויהי בישורון מלך, והתאסף ראש העם. יחד שבטי ישראל. רוצים את מלך המשיח? יחד שבטי ישראל. על הפסוק הזה שוב, ויקרא יעקב אל בניו ויומר, האספו ואגיד עליכם, את אשר יקרא אתכם מאחרית הימים, יקבצו ושמעו בני יעקב, ושמעו אל ישראל אביכם. כתבו חכמים זיכרונם רחב במדרש, בראשית רבה צדיק ח' ב', האספו פירושו התהרו. כמו שכתוב בנחמיה יוד ג' ת' ואספו ויתהרו הלשכות. כלומר, יעקב אבינו זיר את בניו, תתרחקו מהמחלוקת. לא, תהיו. אמר להם, תהיו כולכם באספה אחת. וכך תכינו את עצמכם לגאולה. לא תהיו כך. בעיה קשה. צרות. גוג ומגוג. בלגן. מסביר הישמח ישראל, פרשת ויחי. יעקב אבינו נותן עצה לבניו איך מתנהגים באחרית הימים, איך מחזיקים מעמד עד הגאולה השלמה, להתאסף ולהתאחד יחדיו, כי באחרית הימים לא יהיו מי פרה אדומה להעביר את הטומאה. ואז עיקר הטהרה של ישראל, האספו זה טהרה, תהיה על ידי שהתאספו מתוך אחדות ואהבה. אז כעין מה שאמרו חכמים זיכרונם רכה, שטומאת עם הארץ מתבטלת ברגלים, ובו כולם חברים, גמרא בחגיגה כבה. וזאת מפני שכל עם ישראל היו מתאספים ברגלים לבית המקדש, ואחד שמתאספים כולם יחד, כולם נקראים חברים ותלמידי חכמים ואינם מתמים. וחכמים זיכרונם לברכה למדו זאת, גמרא בנידה למדלת, מהפסוק, ויאסף כל איש ישראל אל העיר, כי איש אחד חברים. פסוק בשופטים כף. מפרש רשי, בכל זמן שישראל מתאספים למקום אחד, כולם נקראים חברים. וזאת מפני שעל ידי שעם ישראל מתאספים למקום אחד, הם נטהרים מכל הטומאות כולן, וזה מטהר אותם כמו מי פרה אדומה המטהרים. מעניין שהחילונים משתמשים בזה כל פעם. חברים, חברים. יעקב אבינו, לפני פטירתו, קרא לבנה ואמר, יאספו ואגיד עליכם, ואחר כך חזר, יקבצו ושמעו בני יעקב. למה הכפל? מבאר זאת החתם סופר בתורת משה פרשת ויחי. על פי דברי חכמים, זיכרונם מברכה במדרש, שכותבים שיעקב אבינו ראה שאין בשמות השבטים את האותיות ח' וט'. ואחר כך ביקש לגלות להם את הקץ. אבל ראה גם שבשמות השבטים אין את האותיות קוף וצדיק, אין קץ. בהתחלה הוא ראה שאין חטא. חטא וטט. אבל בסוף הוא ראה גם שאין את האותיות קוף וצדיק, אין קץ. אז הוא לא יכול לגלות להם את הקץ.
וחכמים זיכרונם ברכה ביום התת כתבו שכל החורבן היה בעוון שנאת חינם. הראשונים שהתגלה עוונם, שזה היה שפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות, התגלה קיצם. אחרונים שלא התגלה עוונם, לא התגלה קיצם. היה תורה, היה גמילות חסדים, היה הכל. אז למה חרב הבית? לא נתגלה. שנאת חינם. בבית ראשון העוונות היו ידועים ומפורסמים. כמו שאמרנו, שלוש עבירות חמורות. כיוון שידעו מהחטאים שהם חטאו, עשו עליהם תשובה. החזיר להם את בית המקדש. אחרונים לא נתגלה עוונם, כי זה שנאת חינם בלב. לא ניכר, לא רואים. ואדם אינו יודע בכלל שהוא צריך לחזור בתשובה על כך. כי הוא צדיק, לומד כל היום, מתפלל כמו שצריך, וחושב שהוא מקיים מצוות שהוא שונא את פלוני ורודף אחריו, כי הם לא מתנהגים כשורה לפי שיטתו. לכן האחרונים לא נתגלה קיצם. וזה הטעם שבית שני נבנה אחרי 70 שנה, תכף ומיד. ואנחנו מחכים 2,000 שנה ועוד לא נבנה. לכן, בהתחלה ראה יעקב אבינו שאין בשבטים את האותיות ח' וט', ואחר כך ראה שאין בהם את האותיות קץ. כלומר, יעקב אבינו ראה שמפני שלא היה ידוע להם חטאם, הח' והט' של שנאת חינם, לכן לא מצאו את הקץ. לכן לא נתגלה קיצם, ולא נבנה בית המקדש, כי אינם יודעים מדוע בית המקדש לא נבנה כל כך הרבה שנים. אנחנו היום יודעים, דורות שלמים יודעים כבר שזה שנאת חינם, הגמרא כתובה מלפני 2,000 שנה, ולמרות כל זאת לא מתקנים. כיוון שראה יעקב אבינו שעיקר אריכות הגלות והעיכוב של בניין בית המקדש על ידי שנאת חינם, קרא לשבטים וציווה על האהבה והאחדות שצריכה להיות באחרית הימים. לכן אמר, האספו ויקבצו בני יעקב, תהיו מאוחדים באהבה ואחדות, ועל ידי זה תזכו לגאולה שלמה, אמן. לא יכולים כל עם ישראל, אז לפחות קהילות קהילות, כל מניין שיש בהם חיבור ואחדות, כמו תלמידי רבי שמעון, כמו תלמידי הארי הקדוש, נשתה עדה יכולים להביא את הגאולה. אבל צריך עבודה, רואים שזה לא קל. אם לא מתקנים את המידות, לא יכולים להיות באהבה אחד לשני. אם יש קנאה, אם יש תחרות, אם יש מידות מקולקלות, אני לא רוצה לפרוט את כולם. אי אפשר, זה מחסום. אבל אם אדם יחיה בהכנעה אחד כלפי השני, וימליך את חברו כמו שישאל אחר כך בבוא היום, יכולה להיות אחדות, ולא צריך הרבה. עדה אחת, מניין. אם כנישת אחדה, יכולים להביא את הגאולה. אנחנו מודים לשם שזיכה אותנו לומר דברי תורה, בלמה לרבנית אורה בת נעמי, ועל כן, הכל ידוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל ידוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. אתם רוצים לשיר ילדים? קבלו שתי סוכריות, בואו. הכל ידוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל ידוך, והכל ישבחוך,
והכל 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 יאמרו אין קדוש כשה. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשה. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשה. ושמחת בימיך והיית שמח, ושמחת בימיך והיית שמח, ושמחת בימיך והיית שמח, ושמחת בימיך והיית שמח. רבי חנניה.